השימוש בלייזר ברפואה המודרנית מוכר מזה שנים. עכשיו הוא הולך ותופס את מקומו גם בעולם האורתופדיה והטיפול בכאב. דוקטור חגי אמיר ירחיב בנושא. שלום דוקטור חגי אמיר. שלום וברכה. בשנים האחרונות אנחנו שומעים הרבה על שימושים בלייזר בכל תחומי הרפואה. אנחנו רוצים עכשיו לדבר על הטיפול דווקא בתחומי האורתופדיה והכאב. כן, היום הטיפול בכאב הוא ממש דיסציפלינה בפני עצמה. יש התמחות בכאב ומטפלים בכאב בהמון המון סוגי דברים. החל מטיפול פיזיקלי, פיזיותרפיה, הזרקות למיניהם, אולטרסאונד, בכל מיני דברים ובחשמל. ולאחרונה התווסף לכל הארסנל הזה גם טיפול בלייזר. איך לייזר יכול לעזור לנו בטיפול בכאב? הלייזר חודר למעשה, מחדיר את האנרגיה שנמצאת בתוך הגלי האור, מחדיר את זה דרך האור שלנו לתוך הגוף, ועושה פעולות בתוך הרקמה שגם עוזרות כדי להוריד את הכאב ככאב בפני עצמו, מעלות את האנדורפינים בדם, ובנוסף לזה, האנרגיה שנכנסת לתוך הרקמה גם נותנת יותר אנרגיה לתאים עצמם ולרקמה כדי להתמודד עם הפגיעה או עם הבעיה או עם הדלקת שיש ברקמה באותו מקום הפגוע. כלומר, עצם הטיפול בלייזר מטפל בשני מישורים, בכאב עצמו, בסימפטום ובבעיה. נכון מאוד. איך מתבצע הטיפול בלייזר? זה לייזר שניתן לשאת ולקחת ולטפל לבד אפילו בבית. כל מה שצריך זה פשוט להדליק את המכשיר ולהתחיל לעבוד איתו. 8 דקות, 3 פעמים ביום, על המקום, לא צריך לזוז איתו, לא צריך לעשות שום דבר. הלייזר חודר למעשה דרך האור לעומק של עד 4 סנטימטר, שעדיין האנרגיה יכולה להשפיע ולעשות את הפעולות שלה על התאים ועל הרקמה הפגועה. לאיזה בעיות אורתופדיות אתה יכול להגיד בוודאות, זה עוזר? זה עוזר לבעיות של חבלות ספורט, קרעים בשרירים, קרעים בגידים, פגיעות במפרקים, מחלות של שחיקת סחוסים. זה יכול להיות בברכיים, בקרסוליים, זה יכול להיות בגב, זה יכול להיות לטיפול טוב באזור הצוואר. במפרקים של הידיים, במפרקים הקטנים. ברגע שאנחנו מטפלים במשהו שיכול להוריד את רמת הדלקת, להוריד את הכאב, אנחנו משפרים את התפקוד של הרבה מאוד אנשים. המכשיר הזה מיועד גם לשימוש ביתי. אני לא עלולה לעשות איזשהו נזק בשימוש לא מיומן? בעשרות השנים של הטיפול בלייזר, לא נמצאו תופעות לוואי עקב שימוש יתר או שימוש בכלל בלייזר. בלייזר קר. אני מדגיש שוב, הלייזר הזה שאנחנו משתמשים בו, זה לא הלייזר שמשתמשים בו לניתוחים. הלייזר הזה הוא לייזר בעוצמה נמוכה יחסית. האנרגיה נכנסת בצורה מאוד עדינה, ורק האנרגיה היא זאת שעוזרת לתאים. אין תופעות לוואי לדבר הזה. אנחנו ישראלים נורא אוהבים לשמוע מהשכנה שהיא קיבלה איזשהו טיפול שעזר ליופי ולנסות את זה על עצמנו. פה זה מותר? ראשית כל זה מותר וזה אפילו מומלץ. ואם את כבר שואלת על השכנה, אז אני אגיד לך על הבן שלי. טוב. הבן שלי סיים לפני שבועיים מסע קומטה בגולני. סיים מסלול. במהלך מסע הקומטה הזה, הוא הרגיש כאב פתאומי מאוד חזק בשריר הסובך ברגל. היה צריך להתאמך, והוא המשיך ללכת את כל המסע. סיים את מסע הקומטה עם עזרה, עם תמיכה ועם צליעה מאוד קשה. מיד נתתי לו להתחיל טיפול במכשיר הלייזר הביתי, הנייד. הוא התחיל באותו ערב, למחרת כבר הכאב ירד לו והוא הלך כמעט ללא צליעה, ובמהלך השבוע המשיך טיפול, והוא התחיל כבר את ההכנה לקורס מקין לפני שבוע, בלי כאבים, בלי שום בעיה. שימוש רציף בלייזר יכול אולי להפחית את הצורך בתרופות או בזריקות בשימושים אורתופדיים? בהחלט, וזה אחד הדברים החשובים שהלייזר מביא לנו.
שאנחנו יכולים להפחית באמת בתרופות שיש להן תופעות לוואי, כמו זריקות, כמו כדורים נוגדי דלקת, עם כל תופעות הלוואי שיכולות להיות להן גם במערכת העיכול, בלב, בכליות, בכבד. וברגע שיש לנו איזשהו מכשיר שיכול לתת לנו שיפור במקרים רבים, ללא תופעות הלוואי, כמובן שיש עדיפות מובהקת. תודה רבה, דוקטור. על הדבר, אפרת.